בקיבוץ בחצי מחיר. אני לא עובד קשה בשביל להיות עשיר, לא מחפש כפיים אם זה לא בסופה. עד שמצאתי מה חיפשתי קצת הרגשתי תקוע, כמו שליח שלא קולט שבקיבוץ אין רחוב. אתה רואה פח? יש פה במפר? וואו, אתה לא קרוב. עד שמשהו נפתח בי, לא ידעתי שחיפשתי הזקנה על קלנועית שתצא עליי. בחור, אתה טס כמו חללית. וואלה, פה זה לא מרוץ, פה לא צריך ללחוץ, פה לא נורא אם לא יהיה חרוז. ניסיתי אז לפרוח בבטון המזוין, לקח לי זמן לקלוט שהבטון עושה לי פריחה, לקח לי זמן לענות לכל מי שאמר שמע, אתה גר רחוק. נכון אחי, גר רחוק ממך. כמה זה לחוץ אז למה אם סטלבט בקיבוץ בחצי מחיר. אני לא עובד קשה בשביל להיות עשיר, לא מחפש כפיים אם זה